בכתבה של אלון שרביט. התרחשות חברתית בנצרת עילית יכולה לגרום לרבים מאיתנו אופטימיות. 100 אנשים חיים שם בשיתוף, עובדים בקהילה ומראים לנו שעקרון השיתופיות לא עבר מן העולם. ריאד דלי על קיבוץ משעול, שכבר מציין 15 שנים של הליכה נגד הזרם. זו הכניסה לקיבוץ, יש לנו ספרייה מצד שמאל, יש לנו פה המועדון לחבר. איפה חדר האוכל? אין לנו חדר אוכל. פה נמצאים הרכבים שלנו, המפתחות לרכבים שלנו. יש פה את השמות של הרכבים לגולים למעלה. רכבים פרטיים או שהכל סוכנים? לא, אין רכבים פרטיים. ואיפה האספה מתכנסת? וגם אין לנו אספה. אפשר להגדיר אותך כמזכיר הקיבוץ? לא, אי אפשר להגדיר אותי כמזכיר הקיבוץ. אז מה אין לניר ו75 חברים שלו? אין להם אסיפה ומזכירות, אין להם חדר אוכל משותף, גם לא לינה משותפת, גם רפת וילול אין, ועל משק חקלאית אין על מה לדבר. זה הרפת, זה הלול, כאן האבוקדו. כל המשימות שלנו, הענפים של הקיבוץ, החברים בקיבוץ עובדים במשימות חינוכיות בשכונה. אלה השדות שלנו, שדות החינוך. הכירו, קיבוץ משעול, קיבוץ עירוני הבנוי לגובה, בלב ליבה של נצרת עילית. הילדים שלנו לומדים בבתי ספר של העיר, זה חלק מהתפיסה שלנו. אנחנו מצד אחד קיבוץ ויש לנו את אורחות החיים הפנימיים שלנו, ומצד שני, כתפיסה, אנחנו רוצים שהילדים שלנו ילמדו בבתי ספר של העיר, בחינוך הציבורי. אלה גבולות הקיבוץ? זה הסוף של הקיבוץ. מאחורי זה כבר לא קיבוץ, ופה זה כן קיבוץ. – 120 חברים גרים בקיבוץ משעול, 8 קומות, בכל קומה גרה קבוצה, והיא מחליטה איך לנהל את חייה. ואת? הנה, באים עם קניות. דוגמה חיה. סליחה, קק? בקבוצה שלי יש לנו יום קבוע שמישהו תורן הולך לעשות קניות. יש לנו רשימה משותפת, אנחנו ממלאים ביחד את הרשימה, כל דירה או כל אדם אומר מה הוא צריך, ויש מישהו שהולך וקונה את זה בסופר פעם בשבוע, ומישהו שהולך לשוק פעם בשבוע. אני פעם בשבוע נוסעת לשוק וקונה לכל הקבוצה את הירקות והפירות. לפני חצי שנה עברנו לחיות ביחד בבניין, אבל לפני זה בערך 15 שנה בנינו את הקיבוץ, כשגרנו בדירות שכורות, בפיזור כאן בכל השכונה. עכשיו, כשאני חושב אחורה, אני לא יכול להאמין שהצלחנו 15 שנים לבנות קיבוץ בלי בית. כל המשכורות של החברים, העוסקים בעיקר בפרויקטים חינוכיים בקהילה, מגיעות לקופה אחת, והכסף מחולק לפי קריטריונים שעליהם החליטו חברי הקיבוץ. וזה הדבר הכי קרוב כאן לקיבוץ המסורתי. המפגש של הילד שיש לו יום עבודה בגדש, לא יודעת, הוא עם מבוגרים אחרים משמעותיים שהם לא ההורים שלו, וקורה לו שם משהו חינוכי. אני שגדלתי בקיבוץ זה היה ככה. בשנות ה-90, כי אני כן מסתכלת על עבודה לא כמי יאסוף את הביצים, אלא כמה אני מייצרת כאן בשביל הילד ועם הילד. כאמור, הם עוסקים בעיקר בחינוך, אבל מידיעה, כאילו על החינוך לבדו יתקיים הקיבוץ, הם מנסים לפתח מקורות פרנסה אחרים. איילת ייסדה את חברת ההייטק משעול מערכות מידע. יש שאיפה להשיג מיליונים? לא. אני רואה אותנו כתומכי לחימה. יעל פתחה עסק של מאפים. תמיד בשביל שהיד שלך תקבל תמיכה מלאה. נעמה פיתחת ענף הדול בקהילה. לעסק שלי קוראים אמא, אז פה קוראים לי פשוט נעמה, אז פשוט מתקשרים ואני באה. לסדר בכל. מבחינתי יש פה שותפות מאוד גדולה לעשייה למען החברה. זה עולה חרטה, לחיות ברמת חיים יותר גבוהה. מהבחינה הזאת, לא זה מה שמעניין אותי. מה הדבק שמחבר אותך? קודם כל, אני חושב שהמשימתיות
והחלוציות. כאן יש אנשים שמאמינים באדם. ג'יימס נחשב לאחד מנושאי הלפיד של הקיבוץ העירוני. באנגליה, משם הוא עלה לפני כ10 שנים, החיים שלו נותבו לכיוון אחר לגמרי. הבנתי שבאיזשהו שלב שהייתי צריך לבחור האם אני רוצה להיות ג'יימס העורך דין היהודי הטוב במעמד הביניים באנגליה, או אני רוצה להיות ג'יימס החלוץ המודרני בשכונה בנצרת עילית, ואני צריך להחליט איזה ג'יימס אני רוצה להיות, אז אני בחרתי בזה. מבחינתו של ג'יימס, רעיון הקיבוץ עדיין חי ונושם. מה שצריך הוא רק להשיל מעליו את הבירוקרטיה של המנגנון ההיררכי המיושן ולהתאימו לתנאי השוק העכשוויים. בסופו של דבר, מה היו הקיבוצים הראשונים? באוהל קטן, בתוך מדבר, בתוך ביצה. זה לא חשוב. זה סתם בניין מגעיל. מה שחשוב זה שנצא מהבניין הזה לעשות את החלוציות. כאילו יש ביצות שצריכים לייבש אותם עדיין. עם הביצות החברתיות של החברה הישראלית. לא רחוק מבניין הקיבוץ מועדון שוקו, מועדון שכונתי בלב אחת משכונות נצרת עילית. שכונה ענייה, ולכאן מגיעים חברי הקיבוץ לעזור לילדי המקום. אני אוהבת את זה, אני אוהבת את זה שהמשכורת שלי לא נקבעת לפי איזשהו משהו חיצוני, ואם אני מנהלת אני מרוויחה יותר, ואם אני עובדת בשטח אני מרוויחה פחות. המחשבה הסוציאליסטית או החברתית נכנסת בכל המקומות, גם במחשבה של זה שחשוב לי שהשירותים שלי יהיו זמינים לא רק לנשים שהן ממעמד סוציו-אקונומי גבוה. אנחנו לא באיזה בועה כאן. השער כאן פתוח יום ולילה. אנשים יכולים להיכנס, אנשים יכולים לצאת. אנחנו חלק מהסיפור של החברה. חלק לא מבוטל מחברי קיבוץ משעול הם ילידי קיבוצים של פעם. את הילדות שלה בילתה יעל בקיבוץ ארום ברמת הגולן, עד שהוריה עזבו אותו לטובת העיר. אתה יודע למה אנחנו עושים את הכתבה? אתם עושים כתבה על קיבוץ משעול, נכון? נכון? ופגשתם את הבת שלי, רוצים להצליב אינפורמציה. היה הסוכנות היהודית, החטיבה להתיישבות, הייתה תנועה קיבוצית. להם אין שום דבר מאחוריהם, הם מתמודדים בעולם די אכזר, המציאות שלהם הרבה יותר קשה מהמציאות שלנו. וכבר 12 שנה אנחנו שומעים את עוד שנייה זה יתפרק, עוד שנייה זה יתפרק, וזה לא. אז כנראה שזה לא מתפרק כל כך בקלות. יש לי ספק לגבי היכולת של קואופרציה במאה ה-21 להצליח, וכמו כן לקיבוץ שלהם. אתם חיים כאן בסחירות. כן. זה בניין של הסוכנות. כן. בעוד 5 שנים, אם הסוכנות תגיד לכם אני רוצה את הבניין חזרה, אתם מחוסרי דיור. זה יהיה קשה, אבל אני מאוד מאמין ביחד פה של האנשים, שזה לא מה שישבור אותנו. מצד שני, זה יהיה סיפור עצוב. אני חושב שישראל זקוקה לאנשים שמאמינים בחברה הישראלית. אנחנו מאמינים בחברה הישראלית.